אנחנו חברים טובים כבר הרבה שנים. אנחנו מאוד אוהבים לעשות דברים ביחד, שנינו מאוד תחרותיים, אנחנו מאוד אוהבים תחרויות ומשימות וכל הקשור לזה. אנחנו חברים טובים ממש כבר איזה 7 שנים בערך. עד לפני שנה היינו יחד באותה שכבה ביסודי, אבל אז בכיתה ז' כל אחד עבר לאיפשהו אחר, ועדיין למרות זאת כאילו אנחנו עדיין נפגשים ביחד ושומרים על הקשר. מה שלדעתי עזר לנו במסע זה שבגלל שאנחנו מכירים טוב אחד את השני, אנחנו נוכל להתחשב אחד בשני במסע, נוכל לדעת מה השני מעדיף ומה הוא יותר טוב. אני מביא מהירות. ברגע שנסגר על משהו, על תשובה או מקום הבא לחיפושים, אז אני ישר ירוץ ואשתדל להגיע למקום מהר ולמצוא משהו. וזה ממש נחוץ וכדאי כדי שנוכל לנצח ביחד. אני הבאתי חוכמה. כשנגיע למשימות קשות, נשתדל להבין את השאלה ולענות עליה. נמצא את המקום המוסתר. אני טוב גם להתמצא במקומות דרכים ורחובות לא מוכרים. שנינו אוהבים לטפס ולהיות בגובה. ואם נגיע למצב שרק אחד צריך לעשות, בדרך זה קשה להחליט מי יעשה את זה. אנחנו נשתדל לוותר אחד לשני במסע, ואם נבחר אז גם נדע לפרגן. אם אחד אומר תשובה והשני אומר תשובה אחרת, אנחנו עלולים להגיע למצב של ריב. כמו שאריאל אמר, נשתדל לוותר אחד לשני ולפרגן. שנריב או נתווכח על תשובות או מקומות, או שגם לא נדע להסתדר יחד, לא יודע, פתאום. אנחנו ממש מצפים שהמסע מתחבר יותר אחד עם השני. נכיר את האחר, נלמד לפרגן, לוותר, לתת. שהמסע רק יחבר את הקשר שלנו כמה שיותר. כן, אנחנו ממש בטוחים בזה. כי כל אחד מביא את הכישרון שלו והידיעות שלו, ובכך אנחנו נצליח לנצח. אפילו שזה לא ממש דחוף לנו לנצח. כאילו, ברור שאנחנו רוצים, אבל בעיקר זה ליהנות, וגם אם נצאים לנושא למקום חמישי, נשמח. אני כן מעדיף להיות במקומות הראשונים. ברור, אבל לא משנה. אז הולכים על זה? יאללה.